בתקופה הראשונה שלי בחברון, שהייתי מק, הייתי מפקד של בית. בית זה בעצם בית פלסטיני, שהפך למוצב של צה"ל. הבית הזה הוא מוצב של צה"ל כבר בערך בשנתיים וחצי האחרונות. המשפחה כבר לא גורה שם מזמן. זאת הייתה בעצם עמדת הצפית, שיש מן הנוף, זאת אומרת, הצפית מצוינת על חלק מאוד גדול מחברון. ואחת המשימות שהיו לנו בבית הזה, חוץ מנתת הצפית על העיר, זה במקרה של אירועים בחברון, אז גם לראות. עכשיו, גם לראות לפעמים בנשק רגיל או במאג, וגם לפעמים לראות במקלר. שמקלר זה מקלר רימונים, זה מין כלי נורא גדול, שיורה רימונים שמתפוצצים למרחק 2,000 מטר. אז יורים רימון אחד, ולפי איפה שראית את הפיצוץ שלו, אתה מתקן את הפגיעות. זאת אומרת, הרימון הראשון תכוון בערך, תפגע, לא תפגע, זה לא משנה. כי עיקר שתראה איפה הוא התפוצץ, אז תכוון קצת ימינה, קצת שמאלה, קצת יותר קרוב, יותר רחוק. זה טוב ויפה כשאנחנו מתאמנים במדבר. עכשיו, זה לא כדור, זה לא אבן, זה לא מסטיק. זה רימון שמתפוצץ והורג כל מי שבטווח שבין 8 מטר ל-15 מטר. וזה מה שעשינו אבל. פעם ראשונה עוד פעם, אתה לא מאמין, אתה עכשיו הולך לראות רימון למרחק של 200, של 2,000 מטר. מי יודע במי תפגע, במי לא תפגע. ואחרי פעמיים, אחרי שלוש, זה הופך להיות פשוט משחק וידאו. זו תמונה מתוך בית פלסטיני באבוסננה, שאחרי שכבשנו את אבוסננה, נפגע מהיריות שלנו. אתה יושב 600, 700, 800 מטר מהמטרות ומשחק עם הג'ויסטיק. ויורה. דמיינו לעצמכם, אתם יושבים בקומה 25, 30 של עזריאלי עם מקלע ואומרים לכם, אלן בפינת רוטשילד, ואתם עושים טיפה ימינה, קצת למעלה, למטה על. זה בעצם מה שעשינו, וזה נראה לנו הכי נורמלי והכי הגיוני שיש, וזה היה הפקודות. זה המחט, זה לא אני. זה המגד. ואתה ממוקף של כזה, אתה מפקד של כזה מוצב, והמגד בא אליך ביום, בשבוע הראשון שלך ואומר, המקלר זה הכלי הכי יעיל שלך פה. ואתה מסתכל מהחלון, אתה בשוק, אבל הוא צועק אש מהקשר, אתה יורה. ואתה יורה הרבה. אז מגניב, וצועקים, ויש מלא אדרנלין, פשוט אתה רואה חבר'ה פורקים מעצמם ברגעים האלה את כל המתח שהצטברו בהם כל היום. מחכים כבר לפקודה שיתנו להם לראות כדי שהם כבר יוכלו כבר לפרוק את כל מה שהצטבר בהם. התבאסתי בעצמי במה שהבנתי שההרגשה של הכוח, שאני נהנה מזה פשוט, שאני לא מאמין בזה. אני חושב שזה לא דרך לעשות שום דבר לאף אחד, בטח לא משהו שלא עשה שום דבר. אבל אתה לא יכול שלא ליהנות מזה, זאת אומרת. אנשים עושים מה שאתה אומר. אתה יודע שזה בגלל שיש לך נשק. אתה יודע שאם לא היה לך נשק ולא היה להצעה אותך בין חיילים שלך, אז קופצים עליך במכות ודוקחים אותך ומורגים אותך. ואתה מתחיל ליהנות מזה. מה זה ליהנות? צריך את זה. ואז פתאום מישהו אומר לך לא. מה זאת אומרת לא? מאיפה שם את החוצפה כי הוא יגיד לי לא? אז אני חושב שאני בכלל בעדך, ושאני חושב שהיהודים האלה מטורפים, ואני בכלל רוצה שיהיה שלום שלא יהיה בשטחים. מה אתה אומר לי לא? אני החוק. אני החוק פה. ואז כאילו... אתה מתחיל להבין. זה עושה לך טוב. הבחור הזה, הבחור שאני מכיר, הכרתי אותו כשהתחלנו לעשות את התערוכה, הוא אחלה גבר. את זה אני יכול להעיד על כך. ולידו, שני החבר'ה פה, זה חבר'ה שבאותו בוקר הפר עוצר, והעונש שלהם היה לשבת ככה עם המעד לתוך הלילה, במשך 8-9 שעות, עד שישחררו אותם, ואולי ככה הם ילמדו את הלקח ולא יפרו שוב פעם את העוצר. רואים, לבחור לא אכפת. לבחור, אנו, אין מה לעשות. הבחור התרגל לכל הילדים בני 15, הבחור התרגל לכל האנשים בסופות. מתרגלים לעובדה שכל הכוח הזה שנמצא בידיים, זה כוח שאי אפשר לתאר, זה מה ששוחק בסוף את המוסר של הבן אדם. אני יכול להיות הכי נאור והכי...
והכי מתחשב בעולם. אבל כשאני אומר, ממנוע תג'אוול, רוחל ב', זה יש נקודה, ויש ארבעה סימני קריאה בסוף. ואין על זה ויכוחים. לא אכפת לי, אני בן 18, בן 17 ובן 21. אני חייל, אני מחזיק נשק, אני צבא לנו ישראל, יש לי פקודות, וימלאו את הפקודות האלה, וימלאו את הפקודות שאני נותן. אני מוריד להם פקודות בעצם, הם אזרחים, שלא קשורים אליי, ואני מוריד להם פקודות, והם ימלאו את הפקודות האלה, אם ירצו ואם לא ירצו, ואם הם לא ירצו ואם יעשו בעיות, אז אני אכריח אותם. למה? שאלה טובה. שאלה מסוימת. לא יודע. ככה. כי כל הזמן. כי זה מה יש, כל הזמן. המשפט הכי מודיעין שאפשר להגיד, שעושה בלי את הפרונוטציה הכי שלילית בעולם, ושהוא משפט שלי כמעט כל חיי אני אגיד לך. זה אלפי, אבל אני מלא פקודות. כל פעם שאומרים ברדיו, סגר סביב שכם או עימות נמוך עצימות בעזה, אז אנשים חייבים להבין שמאחורי כל הכותרות הגדולות האלה עומד איזה חייל בן 18 שממלא את הפקודות. זה בדרך כלל מסתכם באיזה ארבע בחורים צעירים בנגמש, בפעתי שכם, עוצרים מאות אנשים שרוצים לצאת החוצה, ואחד אחרי השני הם צריכים להגיד להם, לא, אתם לא יכולים לעבור, ולא, אתה לא יכול לעבור, ולא, אתה לא יכול לעבור, ולא, אתה לא יכול לעבור, במשך עשרות או מאות פעמים במשמרת. ואנשים צריכים להבין שכל הפקודות האלה וכל הדברים האלה ששומעים ברדיו זה מציאות לכל הילדים בני ה-18 שהם שלחו לשם. ואנחנו באים בתערוכה פה לשאול, לבקש תשובות חזרה על מה העניינים ולמה אף אחד לא יודע את זה. למה אף אחד לא מתייחס לזה? חברה ישראלית לא מתמודדת עם המצב כמו שהוא וזורקת את כל העול על ילדים בני 18. שיגעת יום-יום שלי במשך חצי שנה של קאר שהוא טוטלי כל החיים שלך, 8-8, זה לא יום ולילה, זה כל הזמן. וגם שאתה ישן, אז מאוד סביר שיקפיצו לך ואתה חי את האירועים האלה. אני ידעתי שבתור חייל אין שום... אני לא הסתמתי עם כל הדברים האלה, זה מאוד כאב לי לפני. היו עוד הרבה מקרים שעוד יותר כאבו מאלה, ואני אמרתי לעצמי שאין לי... ההצדקה שלי להיות שם, היא בעצם זאת שאני אחרי זה אפשר לשנות את זה. הבעיה בינתיים הרצינית ביותר, שבתור חייל שכבר במשך חודש אני לא נמצא שם, היא שאני שם לב עליי שבעוד שעד לפני חודשיים זה כל מה שהעסיק אותי, וזה בער לי כמו שבעצמות ממש, זאת אומרת, מאוד רציתי לפעול, לא יכולתי לחיות במצב הזה, ולא שהיה לי... לא שהייתי בבית שלי מוקף בדשא ושכונות עם פנסים צרפתיים ככה ואוטו צמוד אליי. חייתי בעוני, ביום יום, בזבל, בזה שאנשים מחדדים בזבל ויש שם עכברים בכל מקום, עכברושים וחולדות. וזה באמת הפריע לי, ואילו עכשיו, כמה שאמרתי שזה ימשיך לבור בי, שם לב שלאט לאט אני מתחיל לשכוח מזה. ואם בהתחלה לא יכולתי אפילו לבלות בהופעה, בשקט, או להיות עם מישהי, לא יכול להיות בשקט, כי תמיד אמרתי, רגע, יש לך מישהו בעמדה 4-5, או שצריך עכשיו לשמור 8 שעות, ויש לו מישהו שחולה ונסה לצאת מהטס לאמבולנס, והוא צריך להקב אותו שעה, אז עכשיו אני שם לב שזה כבר פחות דחוף לי. כמו לשאר האנשים בארץ, יש לך כל הופעה עם את המציאות הזאת. זה מאוד קל להם לא לחשוב על זה ולהתנתק. אבל הבעיה עדיין שם.